עד כאן מטרה, רבותיי, ולמען תספר באוזני בנך. יש מציאות של מתנה גדולה לעם ישראל שנקראת סיפור יציאת מצרים. רבותיי, המציאות הזאת היא מציאות יומיומית, שכל יום שאדם מספר ביציאת מצרים מקבל מקיים מצוות עשה מדאורייתא. ובליל הסדר, זה חביבי, זה לעילה מכל ברכתה. זה מצווה, כל האומר פסוק בזמנו מביא גאולה לעולם. כך אומרת אמרה בעירובין, שנאמר דבר בעיתו, מה טוב. זאת אומרת, רבותיי, ודאי וודאי שיש לנו זכות גדולה להתעסק בסיפור יציאת מצרים. והעיקרון הגדול שיוצא מסיפור יציאת מצרים זה ודאי להמחיש אמונה לנו. כי תראו באמת בפסוק מה כתוב, ולמען תספר באוזני בנך, אולם אני מקדים את המאוחר, זה שייך שבוע הבא, אבל זה שייך לסיפור שלנו היום. ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים ואת אותותי אשר שמתי בם, וידעתם, כי אני אדוני. למה כתוב וידעתם? היה כתוב ולמען תספר באוזני בנך, צריך להיות כתוב, ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך אשר שמתי בם, ואת אותה ששמתי בה, וידעו ביניכם, כי אני השם. מה, ברור לה מדבר אל מי? אל אותו דור שהיה במצרים, שיצאו משם, שהשם לבניכם מספר, או שהם יספרו את זה לבניהם. אז היה צריך להיות כתוב בפסוק, ולמה אני תספר באוזני בלך, ובין מיכל שרצת עליו במצרים, ואת אותה ששמתי בה, וידעו ביניכם, כי אני השם. מה זה וידעתם? רבותיי, תדעו לכם שהמספר בעצמו יודע את השם על ידי הסיפור. כשאדם מספר, זה מחיה אותו. אני אספר לכם משהו מדהים. זה משהו שאתם לא תאמינו שזה יכול להיות. היום בצהריים, יש לי בבניין איזה הגבאי של הבית כנסת, קוראים לו יוסי. הוא בשבת בצהריים בא להעיר אותי לשיעור. הוא בא ברבע לשתיים. השבת הזאת הוא לא היה. ולא היה אף אחד בבית שהעיר אותי, ואני ישן. אבל יש לי בבית יונה. יש לי יונה, שבת שלי גידלה אותה מהשבת שהייתה גוזה לי, מפיתות אוכל ובחשקות ישכב. אתם לא מאמינים, היא במרפסת. היא נכנסה הביתה, אני ישן, ואני מרגיש מישהו אוכל לי את הרגל. אוכל לי את הרגל, עושה לי חור ברגל. אני חושב שאני חולם, אני מתעורר. מה אני רואה? היונה מהירה אותי לשיעור, רבע לשתיים. ריבונו של עולם, זאת מאיפה הגיעה לפה? אוכלת לי את הרגל, קום. אני דורך רבע לשתיים. זה יכול להיות? זה לא יכול להיות. אתה רואה את הקדוש ברוך הוא בעיניים, אתה רואה, ריבונו של עולם, סכם מה זה? מה היא עושה פה בחדר? איך היא קיבלת את תעוזה, אוכלת לי את הרגל. מנקרת, אני מרגיש כמו מחט ברגל, מה זה זה? אני אומר, רבע לשתיים, מיונה. כנסת ישראל נמשלה ליונה. אתם מבינים, זה הכל פשוט מדהים. קצת לפתוח את העיניים, פשוט רואים. כשאתה מספר, אתה חי את זה, אתה חש. כשאתה לא מספר ואתה מעביר את זה, כי כאילו, טוב, קרה עוד משהו, אתה ממשיך הלאה. ודאי, שימו לב, כל דבר שסיפרתם או לא סיפרתם, אם היה בזה השגחה וסיפרת, זה נשאר חלק ממך. פירושו של דבר, רבותיי, כשאנחנו מדברים בסיפור יציאת מצרים, לא כתוב הרי זה ישובח, הרי זה משובח. אתה נעשה משובח. למה? מי זה האדם הכי משובח בעולם? ספרו לי אתם. אתם יודעים מי זה? בעל האמונה. לא יעזור לאף אחד שום דבר, רבותיי. האדם הכי מאושר עלי אדמות, כמה שקנית יותר אמונה, אתה יותר מאושר. למה? צרות, אין לך. אתם יודעים, סיפרתי לכם פעם שרבי זושה היה שוכב שם בבית כנסת, אז היה איזה אחד הגיע לאדמו"ר שלו. אומר לו, רבי, הוא היה עשיר גדול. אבל אומר, רבי, תגיד לי, איך אפשר לעבוד את השם כשיש צרות? שמע, יש צרות, איך אפשר לעבוד את השם? אז הוא אמר לו, תשמע, את זה אני לא יכול לענות לך, יש לי אחד, התלמיד שלי, המגיד ממזרית שהיה, הוא שולח אותו, אומר לו, תלמיד שלי, תגיד לו שיספר, תספר לו, הוא יגיד לך את התשובה. הוא נוסע, אומר לו, מי זה? אומר לו, קרב לו רב זושה. איפה הוא נמצא? באניפולי. הוא נוסע לאניפולי, הוא מגיע לשם. איפה רב זושה? זושה. זושה פה בתוך הבית כנסת, מאחורי התנור. איפה כל העניים היו שוכבים? הוא שם. הוא נכנס בפנים לחפש את רב זושה. הוא רואה איזה עניים, בגדים קרועים, בלויים, מאחורי התנור שם, עם ספר ככה שוכב על הצד וקורא. אמר לו, אתה רבי זושה? אמר לו, אני זושה, מה אתה רוצה? אמר לו, תגיד לי, אני רציתי לשאול אותך שאלה קשה מאוד. אמר לו, נו, מה השאלה? אמר לו, תגיד לי, איך אפשר לעבוד את הקדוש ברוך הוא כבוד הרב, שיש צרות? רבי זושה קם, רבותיי, תבינו, רבי זושה עני, בגדיו קרועים, פצעים, גירודים, ביחף, שוכב על הצד, לומד, לא באיזה טירת פאר, ליד התנור, בין תנור לקיריים, איפה שכל העניים, מתרומם ומותח את הגבות שלו ואומר לו, צרות.
אני לא יודע למה שלחו אותך אליי, תשאל מישהו אחר, אני פשוט לא יודע מה זה צרות. צרות? צרות? אני לא יודע, הכל טוב. תשאל מישהו אחר, אני חושב שמי ששלח אותך אליי זה טעות, כי אני פשוט לא ראיתי בחיים שלי צרות. צרות? יש בורא עולם, מה זה צרות? וזה צורס, צורס, זה נרניש את הצורס. אין צרות, תחפש מישהו אחר. זה עוצר, אומר ריבונו שלום, אני באתי עם עגלה, עם ארבע סוסים, כמו היום אחד בא עם מרצדס חדשה. עגלה עם ארבע סוסים, עם כרכרה מפוארת, וואלה, אני כולי אומר כבוד, איזה מלבושים, איזה בושם, תיק ג'יימס בונד מלא דולרים, ואני מספר צרות למי, החולה בא למת. ומה הוא אומר לי? הוא לא יודע מה זה צרות. עכשיו הוא הבין את התשובה שהרב אמר לו. הוא לא יודע מה זה צרות. אתה יודע מה זה צרות? אתה יכול להיות הכי עשיר בעולם, ואתה הכי עני. אתה יודע למה? כי אין לך אמונה. על זה אמרו חז"ל, אין עני אלא בדעת. מה זה דעת? ודעת אלוקים, תמצא. אם יש לך אלוקים בחיים שלך, אתה מאושר, אתה מושלם. יהיה לך הכל, אין לך אלוקים בחיים, אח שלי אתה מת. זה יסוד. זה את היסוד הזה רבותיי לוקחים ממצרים. מיציאת מצרים רבותיי אנחנו לומדים שהמטרה של היהודי כאן בעולם הזה לקנות אמונה. ודעת אלוקים תמצא. דעת קנית? מה חסרת? דעת חסרת? מה קנית? דדבי כל הבד, זה לא דבי מה בהגמרה בנדרים? זה היסוד. דעת חסרת? אין לך דעת, אין לך דעת אלוקים? מה קנית? כל הקניין שלך לא שומעים כלום. דעת קנית? אם יש לך דעת, אם יש לך אהבת השם, אם יש לך אמונה, מה חסרת? לא חסר לך כלום. הנה רב זושה, אין לו כלום, אבל יש לו הכל. והנה העשיר הזה, יש לו הכל, אבל אין לו כלום. פשוט עצוב. אתה רואה פרצוף עצוב, מלא כסף, אבל כמו הכסף, ככה הצרות שלו. אתם יודעים, היה רבי עקיבא, והיה רבו של רבי עקיבא. מי זה היה? רבי נחום איש גמזו. מה רבי עקיבא? מה נחום איש גמזו אומר? רבי עקיבא אומר, כל מן דעביד רחמנה לתו עביד. מה היה אומר נחום איש גמזו? גם זו לטובה. אולי מישהו יסביר לי מה ההבדל בין רבי עקיבא לבין הרב שלו. הם אמרו אותו דבר או לא? יש הבדל עצום. נחום איש גמזו המטרה הרבה יותר גדולה, המעלה הרבה יותר גדולה. רבי עקיבא אמר, גם רבי עקיבא אמר, כל דעביד רחמנה לתו עביד. מה זה לתו עביד? זה מטרה לטובה. עכשיו בינתיים זה לא כל כך טוב. הסוף יהיה טוב בטוח. כמו עם התרנגול. מה היה עם רבי עקיבא עם התרנגול? עם הנר? עם החמור? מה היה? רבי עקיבא, הגמרא מספרת. רבי עקיבא היה הולך בדרך, והיה הולך ביער, ולקח עמו תרנגול וחמור ונר. חמור נרכב עליו, תרנגול כדי שיעיר אותו בבוקר ללמוד תורה, להתפלל, ונר כשיהיה לו מה ללמוד לאורו בלילה. הוא הולך ביער, השתבח שמו לעד, איזה דבר זה. באה הרוח, קיבלה לו את הנר. אמר רבי עקיבא, וואי, חושך. גם זו לטובה. גם זו לטובה. כל דעביד רחמנה לטב עביד. טוב, אחר כך. בא אריה, טרף לו את החמור. ריבונו של עולם, גם חמור אין. אללה, השתבח שמו לעד, כל דעביד רחמנה לטב עביד. אחר כך, ונשאר לו תרנגול. והחתול טרף לו את התרנגול. למה ריבונו של עולם, גם זו לטובה. כל דעביד רחמנה לטב עביד. מה בסוף? חז"ל מספרים. מרה מספרת. שבסוף מה שקרה זה, בבוקר נודע לרבי עקיבא באמת כמה זה טוב היה. הגיע גייס של גויים לאותה העיר, ולקחו את כל העיר בשבי. אומר רבי עקיבא ככה, אם הנר היה דלוק, היו רואים אותי, היו לוקחים גם אותי בשבי. אם החמור היה כאן, הוא היה נוער, היו שומעים אותו, היו באים אליי. אם התרנגול היה פה, היה קורא, והיו באים אליי. השתבח שמו לעד. בדיעבד, אחרי שזה קרה, ראיתי שהכל לטובה. כל דעביד רחמנה לטב, פירושו לטב, לצורך הטוב. בסופו של דבר אנחנו נראה את הטוב, עכשיו אני לא רואה. רבותיי, רבי נחום איש גמזו היה במדרגה של גם זו לטובה, עכשיו זה טוב. אפילו הרע במהותו, עכשיו הוא טוב. בן אדם שהולך כמו נחום איש גמזו, ושולחים אותו אחד כזה גדול, הרי זה אדם שלא נתפס, אנחנו לא יכולים לתפוס בשכל מי זה האנשים האלה בכלל. אתן לכם דוגמה, איך נפטר רבי נחום איש גמזו? איך הוא נפטר? הגמרא מספרת שהוא פעם אחת היה הולך בדרך, והיה עם החמור שלו, עם הסוס שלו, עם החמור שלו, עם הגמל שלו, והיה טעון דברים. ובדרך עצר אותו איזה עני ואמר לו, רבי,
אחיה את נפשי, אני חייב לאכול, שכמה ימים לא בא אוכל לפי. אמר לו, אמתן, עד שאני אפרוק מעל החמור. עד שהוא פירק מעל החמור, זה מת. זה רבי נחום איש גמזו, הרגיש כזו אשמה גדולה, שהוא לא הכין מראש. אם יבוא אליך, אני איך לא הכנת מראש? זה מת. הרגיש את זה בעבורו. שמו מה הוא עשה? הוא אומר את הגמרא, הוא עמד מול המת הזה ואמר, שהידיים שלו שלא נתנו לו, שיקצצו לו שני הידיים. שהרגליים שלו רצו לקראתו, שיקרתו לו שתי הידיים. רגליים, ידיים, בקיצור. וזה מה שקרה לו. היו שמים אותו רבותיי על מיטה. בן אדם בלי ידיים, בלי רגליים, על מיטה. והיו שמים למטה ספלים של מים מתחת לרגליים של המיטה, כי נמלים היו עולות לעקוץ אותו, אז שהם יעלו על הספל, הם יפלו לתוך המים ולא יגעו אליו לעקוץ אותו, כי מסכן אין לו ידיים לגרש אותם גם. והוא היה שוכב במיטה ומחייך, והיה אומר גם זו לטובה. והיה שמח. זה רבו של רבי עקיבא. תבין על איזה אנשים מדובר בכלל, זה לא... זה דברים ש... איפה אנחנו, איפה זה? מי בן אדם שבר מעינן, יהיה לו משהו הכי קטן, הוא רוצה למות כבר. תראו באיזה רמות שמדובר. אותו נחום איש גמזו, שהגמרא מספרת שהקיסר ביקש שרצה לעשות נזק ליהודים, אז ביקשו לשלוח לו, גזר גזרה ליהודים, רצו לשלוח לו דורון, אז שלחו לו איזה תיבה גדולה. מלאה זהב וכסף. נחום איש גמזו, מה עושה? את מי חיפשו לקחת? אמרו, את מי ניקח? את מי ניקח? אמרו, אין כמוהו, זה ילך, סייעתא דשמיא גדולה. שלחו את נחום איש גמזו. באמת הוא הלך. בדרך, ויהי בדרך במלון, ויפגשהו מי? לא יפגשהו השם, ויפגשהו גנב. זה קלט, זה דתי מלא כסף. אלה דתיים מלאים כסף. עקב אחריו, ראה באיזה חדר הוא יושב, ישב בשקט, באמצע הלילה שזה ישן, פתח את הדלת, לקח את הטבעה, עורקן אותה מהתכשיטים, מילה, מי זה? בעל הבית מלון בעצמו הגנב הזה. מילה את כל הטבעה בחול, סגר כדי שהוא לא ירגיש, שהוא ישחוף את זה איתו. הוא קם בבוקר, לא יודע כלום, טבע, לקח, הלך, מגיע למלך. אדוני המלך, יש לך משלוח מהיהודים, מתנה גדולה. וואה, איזה טבע משובחת. בפנים חייב להיות אבנים טובות מרגליות. מה ישלחו למלך? שוקולד טובלרון? מה ישלחו למלך? זהב. המלך פותח, ריבונו של עולם. לא להאמין, חול. לא חול, לפחות היה חול של ארגז חול, שנקי. חול עם זרדים, עם עלים. בונו, מה הם עושים אלה? צחוק היהודים האלה? הלו! אני ארוג אותך! מה אתה לא מצאת מה לעשות? אתה מביא צחוק מהמלך! אנחנו מישהו גם איזה סתכל עליו עושה ככה. גם זו לטובה. גם זו לטובה. יש מדרש פליאה. המדרש פליאה אומר, אין צדיקים נהנים אלא מן הגזל. מה? הנה ראיה שדתיים גנבים. תראו, מדרש מפורש. חבר'ה, דתיים גנבים זה מדרש. אין צדיקים נהנים אלא מן הגזל. מסביר, כמדומני שמישהו מסביר את זה, זה הגאון מבין לה, אומר גזל ראשי תיבות, גם זו לטובה. נהנים רק מגזל. זה התענוג הכי גדול שלהם בעולם, הכל לטובה. טוב? גם זו לטובה. מה גם זו לטובה? הוא יהרוג אותך. לא מעניין, בטוח לטוב יש פה. אומרת הגמרא, אני אזדמן לשם אליהו הנביא בדמות אחד השרים. אמר לו, אדוני המלך, למה אתה כועס? מה זה למה אני כועס? אתה משוגע? מה, אתה לא רואה מה הביא לי חול? מה אני אעשה עם חול? לפחות היה מלד, נבנה משהו. מה אני אעשה עם חול? אמר לו, אדוני המלך, אני אגיד לך מה זה יהודים. הם ידעו שיש לך מלחמה גדולה. וכנראה זה לא סתם חול. זה החול של אברהם אבינו. אמר לו, מה זה החול של אברהם אבינו? פרת משה רבנו, אני מכיר. חול אברהם אבינו, עוד לא שמעתי. מה זה חול אברהם אבינו? אמר לו, זה לוקחים? זורקים, זה הופך לפצצות, דינמיות, חיצים, כידונים, זה מפרק הכל. אמר לו, לא, יש דבר כזה? אמר לו, בטח, לך תנסה. לקח קצת, זרק, השתבח שמו לעד, עפר קשתור, בום, מפוצץ, הורג, וואה, לקח את החול, ניצח עד כל המלחמה. נשק לנחום איש גמזו את הראש שלו, אמר, תגיד, מה אתה צוחק גם זו לטובה? הייתי הורג אותך, תגיד, מה יש בו? אמר לו, גם זו לטובה. הכל טוב. סבח שמו לעד, לא נתפס. אמר המלך, קחו את התיבה, תמלאו את הזהב ואבנים טובות, תעזירו מתנה, זה בשבילהם, ליהודים. אנחנו מי שגם זה חוזר חזרה לאיפה? לאותו בית מלון שהיה בו. אין, לעולם לא ישנה אדם מהאכסניה שלו. הוא לא יודע מה עשו לו שם. הוא מגיע לשם. הוא רואה אותו, הוא לא מאמין שהוא חי. הוא אומר לו, מה, אתה חי? הוא אומר לו, מה, אני אמות?
מה שאתה אומר לו, חול? זה חול של אברהם אבינו. שמעו את התמה, עמדרו בזה. תראו מה זה גנב, סוף גנב לתליה. אמר, וואי, לא ידעתי שכל החול שיש אצלי בגינה פה, זה של אברהם אבינו. אני אקח למלך עכשיו ארגזים, בלי סוף, ואני אביא לו חול של אברהם אבינו, ווואלה, אני נהיה עשיר, חבל על הזמן. ואביא לו מלא ארגזים. המשוגע הזה כתוב, שבר את הבית מלון אפילו, תחן אותו, שם בארגזים, הביא קונטיינרים למלך. שלום אדוני המלך, כן, הבאתי לך חול של אברהם אבינו. מה לא תדע לך, אם אני בודק, זה לא חול של אברהם אבינו, אני עושה אותך נמרוד, בתוך האש אני זורק אותך. אמר לו, אדוני, שאברהם אבינו זה אותו מקום שהוא הביא לך. אמר לה, אני לא יודע מקום, לא מקום. אני בודק. לקח זרק, כלום. לקח אותו, תלה אותו לאיבוש. שלח אותו לעד. זה חמור. רבותיי, תבינו, שאדם הולך בדרך אמת. שאדם מאמין באמונה שלמה, שבאמת מה שהקדוש ברוך הוא השתבח שמו תלד עושה רק לטוב. זה לא קל, זה דרך עבודה. אבל אם אני מתרגל לחשוב נכון, אם אני מתרגל לחשוב נכון ולדעת, רבותיי, לכל דבר יש תכלית. אין מציאות שסתם פגשתי מישהו. אין מציאות שסתם קרה לי משהו. אין מציאות שסתם קרה דבר כזה או אחר. הילכו, איך כתוב שם בפסוק? הישאג אריה ביער וטרף אין לו. הילכו שיניים יחדיו בלתי אם נועדו. אין דבר כזה פגשתי מישהו סתם. פגשתי אותו, זה היה לצורך. בדיוק בעיתוי הזה פגשתי מישהו שאני כל כך צריך אותו. איזה עולם קטן, יא וולדי. איך אני מת על המילה הזאת? עולם קטן. אמרתי למישהו, עולם קטן, אני אזרוק אותך במדבר שער, אני אראה מתי תחזור הביתה. עולם קטן. אתה יודע איזה גודל האמזון, אז אני אזרוק אותך שם, אתה לא תצא משם בחיים שלך. אתה מדבר איתי על עולם קטן? אני מדבר איתך על... מה עולם קטן? עולם ענק. איך בדיוק פגשת את אותו האיש? איך? אנחנו לא מבינים מה זה כוח של אמונה, לראות את הקדוש ברוך הוא. אני אספר לכם סיפור, עכשיו עלה לי בראש הסיפור הזה, זה סיפור הרבה זמן עושים, לא חושב שסיפרתי לכם אותו פה אף פעם, זה סיפור מבין. היה איזה יהודי אחד, רבותיי, תקשיבו טוב, סיפור מזעזע. יהודי, אברך, צדיק, חי עם אשתו בשלום בית, אין דברים כאלה. אין משהו, זוג מהשמיים. ו... 10 שנים הוא חי איתה ביחד, ואין להם ילדים. חזל אומרים, מי שחי עם אשתו 10 שנים, ולא, אין להם ילדים, יגרש. רבותיי, מושכים את הזמן, מושכים את הזמן, ראו, אין ברירה, שאלו, מה לעשות, כן לעשות, לא לעשות, החליטו להתגרש. התגרשו בצורה הכי יפה. הוא פחד להתגרש, למה הוא היה כהן. וכהן שמגרש לאשתו, אם אחר כך רוצה לחזור, הוא כבר לא יכול להחזיר אותה, כי היא נקראת גרושה. אפילו שהיא גרושה שלו, ואישה גרושה מאישה, אפילו מאיש שלה, כך אומרת התורה. בסוף ראה אין ברירה, גירש אותה. רבותיי, תראו איזה בעשה. גירש אותה, אחרי חודשיים היא מתקשרת אליו ואומרת, שמע, אני בהיריון ממך. אחרי שהם התגרשו, היא מגלה שהיא בהיריון בכלל. וואו, איזה... הוא רוצה לחזור, הוא לא יכול לחזור. זה בכה בלי הפסקה. הרטיב את הקריות, את הזמיכות, את הסדינים, את המזרנים מילה מים. רבונו של עולם, הוא כל כך אוהב את אשתו, וכל הבעיה שהייתה היא נעלמה, אשתו בהיריון. מה עושים? איך הוא מחזיר אותה? אין מה לעשות, זאת אומרת אסור, מה עושים? למי הוא לא הלך, איפה הוא לא היה? רבותיי, הוא הולך, הוא מחליט לנסוע לירושלים, הוא נוסע לרב שלמה זלמן נויר בחלב שלו. תשמעו מה הוא אומר לו הרב. אמר לו, הרב, כך וכך, מה אני עושה? תשמעו מה הרב אומר לו. סע לכותל, תתפלל. מה התפלל? כהן, מה הוא פתאום יהפך ללוי? או שאשתו תהפך ללוויה, או שתהפך לג'ירפה. למה היא תהפך? מה יהיה? מה יעשה? הוא חשב לא ללכת. דיבר איתה בטלפון, אמר לו, טיפש, הרב אמר, מה תעשה? תקשיבו רבותיי לסיפור מפחיד. תראו מה זה להאמין. ויאמינו בשם ובמשה עבדו. הרב, מה אתה עושה? נסע לכותל. שמע בקולה. עמד ליד הכותל, רבותיי, שם את הראש בוכה, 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 בלי הפסקה. באמצע שהוא בוכה, אחרי זה שעה שהראש לו על הכותל ומוריד מים על כל הקיר, תקרב אליו מישהו עם כיסא גלגלים. איי, איי. וואלה, אפילו לבכות בשקט אפשר במדינה הזאת. כן, אדוני, מה אתה רוצה? למה אתה בוכה? מה זה, אם זה למס הכנסה? אני אמרתי לך למה אני בוכה? אני בוכה, אבל יש לי את הבעיות שלי, מה אתה בוכה?
לא תספר לי למה, אתה חייב לספר לי למה אתה בוכה. אדוני, עזוב אותי, נו, את שגע אותי, אני גם ככה משוגע מעצמי, גם אתה, ועוד משוגע אחד, החסר משוגעים אני, גם אתה באת. עזוב אותי, יאללה, לך, תודה רבה. תספר לי למה אתה בוכה. אבל אתה, הוא לא עוזב אותו, זה מנחשש. כמו נקר, הוא אומר, עזוב אותי, אני אומר, עזוב אותי. תספר לי למה אתה בוכה. מה הוא יספר לו? מה הוא יספר לו? שהוא יתגרש? אתם יודעים, זה סיפור כזה שמסטיק כזה, גם אנחנו... זה מרוב שישב עליו, בסוף הוא נפתח, אמר לו, אתה יודע מה, בוא אני אספר לך. מספר לו. הוא מספר לו, רבותיי, את הסיפור שלו. אמר לו, תגיד לי, מי זה אבא שלך? תראו איזה סיפור מוזר. תגיד לו, מה אתה? סיפרת לך את סיפור, יאללה, עזוב אותי, מי זה אבא שלך, מי זה סבתא שלך, מה מספר העליים שלך, תגיד, עזוב. מי זה אבא שלך? אומר לו, אבא שלי נמצא בארצות הברית. בארצות הברית. מי זה אבא שלך? איך קוראים לו? וואו, זה מג'נון זה, מה הוא רוצה? איך קוראים לו? הוא אומר לו את השם של אבא שלו. אומר לו, תקשיב לי טוב, אני מכיר את אבא שלך, אבא שלך נמצא בבית חולים כבר כמה חודשים, ואבא שלך רוצה אותך דחוף לפני שהוא מת. סיילב. בואי נעזם איפה הוא הגיע, בדיוק מכיר אותי, מכיר את אבא שלי, יודע איפה אבא שלו משפז. אומר לו את השם של הבית חולים, אומר לו את החדר, אומר לו שהוא שכב איתו בחדר. לך, הוא רוצה אותך. אומר לו, זה יכול להיות שאתה בדיוק? אומר לו, כן, סע! אבל אתם מאמינים, אבל אדם לוקח כרטיס מזה לחוץ? מגיע לבית חולים. רואה את אבא שלו, רבותיי, בדקות האחרונות של חייו. אומר לו, יאי בני, איך ידעת להגיע? אומר לו, מה? אבא, אל תשאל. אבא, יואו, איך התגעגע אליו, זה הרגעים. אומר לו, אל תבזבז זמן. הוא מרגיש שרגעיו קרובים. תקשיב טוב, רציתי לגלות לך סוד, שאני נוסע אותו איתי הרבה שנים. אתה בכלל לא הבן שלי. אתה לא כהן, אני כהן, אתה לא הבן שלי. אתה בן בכלל של ישראל. עתיד רק שתדע שאני לא באמת אבא שלך, לא תשב עליי, שלא יישב שיבה, לא כלום. סגר את העיניים. זה יכול להיות מה שאמרתי? זה נשמע לכם הגיוני כל הסיפור הזה? מטורף לגמרי, אה? זקן, רואה מישהו בוכה, אומר לו שהוא שכח... מאיפה כל זה הגיע? הרב אמר לו, הלך תתפלל בכותל. אם אולי מגיע לכותל, הוא לא פוגש את הזקן, הוא לא נסע לראות את אבא שלו, בחיים הוא לא יודע שהוא לא כהן. הוא חזר לאשתו. הוא לא כהן בכלל. אתם תופסים מה הולך כאן רבותיי, תגידו לי אתם. בואי נא איזה צירוף מקרים כבוד הרב. זה מדהים, אני אומר לך, זה צירוף מקרים חזק מאוד. אח שלי, המוח שלך זה צירוף חומרים. זה ג'לי בזק עם אבקת כביסה. מה אתה מבלבל את המוח? לראות דבר כזה בעיניים ולא להגיד, וואלה, השתבח שמך והתעלה לעד. איך אתה מסובב, עילת העילות, סיבת הסיבות. איך, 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 איך? הכל טוב. צריך לדעת להסתכל על העולם נכון. אנחנו רבותיי קוראים לנו פרשן דאטה, כמו השם של אחד מהבנים של אמן. אנחנו אוהבים לפרש את כל העולם כולו. להפסיק עם פירושים ולנסות לראות רבותיי, איפה אני מוצא את הקדוש ברוך הוא בכל קטע וקטע מחיי. כל קטע בחיים רבותיי צועק אמונה, צועק אלוקות. זה לא משנה אם זה קטע של גיל קטן וזה בתי הספר, אם זה קטע של גיל יותר בוגר של אחרי הבר מצווה, קטע של גיל יותר בוגר של המעבר בישיבות, או לא משנה בעולם של הצבא. רבותיי, לכל אחד יש את הרגעים, אם זה אחרי החתונה, אם זה לפני החתונה, אם זה בשידוכים עצמם. כל דבר ודבר, רבותיי, דעו לכם, מי שיש לו עיניים ופותח אותם ומתבונן טוב, שתבח שמו לעד, יכול לראות את הקדוש ברוך הוא בכל שלב ושלב מחייו. כשאנחנו לומדים רבותיי סיפור יציאת מצרים, צריכים לדעת רבותיי, צריכים לצאת ממצרים. ואתם יודעים מה זה מצרים? מצרים רבותיי זה מצר ים, זה סגר עליהם המדבר, זה הכל נעול. מצרים זה מם פתוחה בהתחלה, מם סגורה בסוף. להיכנס אפשר, לצאת מאוד קשה. מצרים ההרגשה הייתה שמה שחס ושלום אין מנהיג לבירה. עם ישראל נכבשו תחת יד פרעו, אי אפשר לצאת ממצרים, כלבים מחושפים, הכל מחושף, פרעו לא שומע, תראו דם, צפרדי הקינים, הנה הוא לא עושה כלום. עם ישראל כמעט מיואש. בעולם מראה לנו שזה המשך תהליך. בסופו של דבר יצאו, יצאו גם יצאו. ועוד איזה יציאה. רבותיי, לצאת ממצרים פירושו של דבר, לתת מאותו מצרים. אני אומר, אמרתי בשיעור, אפשר לצאת ממצרים פיזית, עם הגוף, זה לא בעיה לצאת ממצרים. בעולם מוציא אותנו במכה אחת.
החוכמה היא להוציא את הנפש שלך ממצרים. תפסיק אתה להיות מצרי. תפסיק אתה להיות מצרי. מצרי מלשון מייצר. כל דבר הוא מייצר. כל דבר לא טוב לו. כל דבר הוא מקטר. לנסות לראות את הטוב שיש בעולם הזה. פרעו, רבי נחמן ברסלב, אבל השלום כותב, פרעו, פרע. כל הזמן מדבר רע. רק לראות את הרע שבמציאות של העולם הזה, הוא לא יודע לראות טוב. הוא מדבר רק רע. פרע, הבן אדם על עצמו, כל היום מחפש אצלו את המומים ואת החסרונות, איך ליפול עוד יותר למטה. לא. זה לא הדרך. משה, משה כי מן המים משיתיהו. רבותיי, למשות, למשות, לקחת מתוך המים. ותשלח את המטה, אני לא יכול להגיע, אני כן יכול להגיע, אני אשלח את היד ויש יד הדשמיה והנה מוציאים. זה היסוד של הבדל בין פרעה למשה, רבותיי, זה שני קצוות, זה שיא הטומאה, זה שיא הקדושה. זה שיא הכפירה, זה שיא האמונה. משה תקרא אותו מהסוף להתחלה, משה, השם. זה משה, השם, כל כולו זה אלוקות, אין בו שום דבר מעצמו, הוא לא רוצה שום דבר. מה שהוא רוצה זה הקדוש ברוך הוא, זה מה שהוא רוצה. זה היסוד של החיים שלנו, רבותיי. עם זו יצרתי לי, תהילתי יספרו. תהילתי, כל הזמן להלל. כל הזמן להלל. באלוהים הלל דבר, באדוני הלל דבר. אלוקים זה מידת הדין. שם השם יוד כבב כרחמים. אני השם, איך כתוב בהתחלת הפרשה שלנו? וידבר אל אלוקים משה ויאמר אליו, אני השם. גם מידת הדין, גם מידת הרחמים, זה הכל רוכב על מציאות אחת. אני השם. אלוקים, אני השם. גם שאתה רואה דין, תדע לך, בתוכו מתחבר רחמים גדולים. אפילו בתוך הדין, רבותיי, מתחבים רחמים אין קץ. אין דבר כזה, רבותיי, מציאות של דין נטו. הכל מתחבא בתוכו רחמים אין קץ. מי שחי באמונה כזאת, רבותיי, ודאי מגיע לאהבת השם. כמה אנשים לא אוהבים את הקדוש ברוך הוא בגלל שיש להם קושיות עליו. למה הוא עושה ככה ולמה הוא עושה... אין אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. הכל טוב והכל לתכלית טוב. איי, עכשיו בדרך נראים דברים כל כך לא מדויקים. לא בעיה אצל הקדוש ברוך הוא, בעיה אצל המקבל. העין שלך רואה לא טוב. המשל הידוע, בן אדם נכנס לחדר. איי, איי, שומע צעקות. מה קרה? מה קרה? הרופא מזריק לו. הכניס לו מחט מאורך הגלות. מסכן, הוא מכניס לו את המחט, זה צועק. אני אשבור את העצמות, מה אתה דוקר אותו? איך משוגע לך, אם אני לא מזריק לו, זה מת. יש לו הרעלה. רופא מנתח מישהו, רופא עושה טיפול שיניים, מה הוא צועק? אם הוא לא יעזר לו את הטיפול הזה, הוא יכול לקבל מוגלה בשן, תגיע לו עד למוח. יש אנשים לא מבינים ששיניים זה סכנת נפשות. הגמרא אומרת שהשיניים, החיבור שלהם זה ללב. יש אנשים שמזלזלים בשיניים, מה לא? שיניים עם חורים זה סכנה, תדע לך. שיניים עם חורים זה סכנה, יש חיידקים בשן. אני מכיר בן אדם אישית, בפרדס קץ, שזלזל בחור בשן, רבותיי, מהשן עבר לו דרך השן לתוך הלב, חיידק אכל לו את השסתום של הלב, זהו. היה על ערש דווי, כמעט מת. היה בחוץ לארץ לניתוח להשתיל לו שסתום של לב שאכל לו אותו חיידק דרך השן. שיניים זה לא משחק. הרופא מטפל בו, בסדר, שעה, שעתיים יצעק, אבל אחר כך יגיד, אבא נגיד לאבא, ברוך השם, יש שמחה וששון, הוא יכול לאכול, הוא יכול לצחוק, הוא יכול להשתמש בשיניים שלו, הוא יכול גם לא להסתכן. כל רופא שעושה את מלאכתו, מלאכתו נראית לא טוב, כי תכלס הרופא מתעסק בגופרה, אין מה לעשות, ומטבע הדברים הוא נותן גם סמים מרים, אתה שותה תרופה מרה, אבל זה לתכלית טוב. רבותיי, בורא עולם נותן תרופות מרות הרבה פעמים, היא נראה, אבל תדע לך, זה תרופה. הכל זה רפואה, הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו והתעלה לעד. הכל אצלו לתכלית הטוב. הטוב הוא והמטיב, הטוב והמטיב זה השם הכי גדול שיש בעולם. הטוב והמטיב, הטוב אומרים חז"ל, טוב לטובים ומטיב אף לרעים. גם לרעים מטיב. כולם מקבלים טוב. ההטבה של הקדוש ברוך הוא היא אינסופית. את זה היה צריך להיות, רבותיי, מעבר גדול במצרים כדי ללמוד את זה, כדי לראות את זה הרבה מקרוב, כדי לדעת, רבותיי, לדעת, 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 להכניס לראש חזק מאוד, השתבח שמו ויתעלה לעד. יש לנו מצוות סיפור, מצוות זכירת יציאת מצרים, ותראו, על כל מצווה זה כמעט רוכב.
מזוזה זכר ליציאת מצרים, תפילין זכר ליציאת מצרים, שבת זכר ליציאת מצרים, פסח אין מה לדבר, סוכות אין מה לדבר, שבועות אין מה לדבר, תראו כל מצווה מוזכר ביציאת מצרים, מה כל כך גדול בדבר הזה של יציאת מצרים? מה כל כך מזכיר זה צענו? נגמר חלס, עבר, חוק ההתיישנות, לא? אין דבר כזה. רבותיי, אם לא יצאנו ממצרים, מה שהכשיר אותנו להיות עבדי השם, רבותיי, זה קור הברזל, זה מצרים. כשיצאנו משם וראינו את כל האותות והמופתים, וראינו את ידו החזקה של הבורא יתברך, ראינו את המעבר בקריעת ים סוף, ראינו את כוחו של הבורא יתברך, ראינו את אהבתו אלינו, זה מה שמחבר בינינו הכי הרבה. זה החיבור הגדול של עם ישראל עם בוראו. אתם יודעים, פעם היה, כמדומני שזה היה אלכסנדר מוקדון, כמדומני שזה הוא, הוא אמר, אני עוד לא שמעתי בחיים על דבר כזה. עם, בדרך כלל עם. לא רק עם, אפילו איש פשוט, כל שכן עם שלם. אם הוא היה פעם עבד, אז הוא מנסה להסתיר את זה, לדשטש את זה. מה פתאום? אנחנו גזע הארי, אנחנו גזע שועל, אנחנו גזע עקבי, שאני יודע מה. מנסים להסתיר את העבר שלהם, כי זה בינינו חבר'ה, להיות עבד זה לא איזה מציאה גדולה, נכון? זה ביזיון. עם יחידי, רבותיי, שמסוגל לעשות חג על זה שהוא יושב ואומר, עבדים היינו עבדים. אתם השתגעתם? תמחקו את זה שלא ידעו. עושים מצות ועושים מרור וערוזת ועדישל ויושבים לטקס. הם קוראים לזה טקס, אצלנו אין טקס. יושבים למצווה של ליל הסדר. שותים ארבעה כוסות של גאולה, מערבבים שם גאולה ביחד עם עבדות, משהו לא מובן בכלל. מצד אחד בהסבה, מצד שני אוכלים מצה, חנק, סקילה שריפה הרג וחנק. מה זה הדברים האלה? אוכלים מרור, ואם אתה אשכנזי ואתה מקבל חרן, מובטח שאתה בן העולם הבא, אולי אותו הלילה אתה אפילו תגיד לעולם הבא. אל תשאל. מה אתה, תגיד לי, אתם השתגעתם? תזיזו את זה הצידה, תשכחו שהייתם עבדים, חלה, תשכח להיסטוריה. אמר אלכסנדר מוקדון, זה העם הכי אמיתי שראיתי בחיים שלי. עם שמסוגל לתעד כזה דבר, שהוא היה עבד, וואלה, זה עם אמיתי. אין דברים כאלה. כל עם היה מנסה לתשטש. מה? אנחנו היינו עובדים, אתה השתגעת? מה פתאום? האם יש לך אפילו מכחישי השואה הרשעים האלה? מכחישי שואה, וואלה, שישים, על מה הם מדברים? לא, זה לא היה, זה המצאה של היהודים. היום מכחישים כל דבר היום. כל דבר שלא מתאים, זה. היום עורך דין יכול להוכיח שאתה לא נסעת אתמול בכלל בשעה 5. תשלם לו כסף טוב, הוא בכלל לא נסע. הוא בכלל היה בחללית באותו שעה. זה בחללית, זה בקושי יכול לעלות על בימבה, איזה חללית. לא, הוא היה בחללית, הלך לבדוק את הכרומוזומים בירח. אם יש לך עורך דין טוב, הוא יוציא אותך זכאי. אבא שלי סיפר לי, השם ישמור אותו מורבי, סיפר לי, אומר לי, יום אחד הייתי בבית קפה, אבא שלי היה עובד, קבלן שיפוצים, אז הוא היה יושב שם בבית קפה בפרדס כץ, ככה היו יושבים, אז הוא אומר לי, שמעתי בן אדם אחד אומר, וואלה אח שלי, אם יש לך עורך דין טוב, יש לך כסף, אתה יוצא מכל דבר. הוא סיפר שהוא דרס בן אדם במעבר חצייה, הוא הרג אותו. הוא אומר, שילמתי לעורך דין אמנם המון כסף, יצאתי זכאי. יש לך כסף? הכל בסדר. העורך דין יכול להוכיח שאתה בכלל לא היית באוטו, שהאוטו נסע לבד והוא הרג את האיש הזה. איפה אתה היית? לא יודע, האוטו ברח לי בלי רשות. מה זה עורך דין? הוא משקר והכל הולך בסדר. רבותיי, אנחנו צריכים להבין, היום מנסים כל דבר שאני יכול לטשטש, אצל עם ישראל אין טשטוש העקבות, לא. הדרך שלי עצמה הייתה, אפילו הדרך שהיא הייתה קשה, גם בה היה דרך תיקון. היציאה ממצרים, עצם הישיבה במצרים היא הייתה דרך תיקון. היציאה הייתה דרך תיקון. המכות היו דרך, הכל זה דרך תיקון. הכל זה טוב. כמה עבדות עצמה היא הייתה טוב. כמה ניצצות. למה אתם חושבים בפרשיות הללו, אומר רבנו הארי, שובבים, שמות וערה, בור בשלח, יתרו משפטים, ואם זה שנה מעוברת כמו השנה, זה גם תת. תרומה תצווה. השנה יש לנו שובבים תת. ארוך. עוד שתי שבועות. למה? כי בזמן הזה שהיו במצרים, רבותיי, תיקנו את כל הניצוצות של אדם הראשון שנזרקו שם במקומות. איזה זמן, רבותיי, ארץ מצרים זה לא סתם. מה זה? הסוע כמצולה שאין בדגן, הסוע כמצודה שאין בדגים. זה כל זה עניין של ליקוט ניצוצות, מה שאומר רבנו הארי. אבל זה לא העניין של מה שאומרים, דברים קבלה, דברים פשוטים, שכל אחד מאיתנו צריך לדעת. אדוני, דרך מהלך שעברתי בחיים שלי, הבן ישחי אומר, הגמרא מספרת תמיד בגמרא, תראו.
רבי יוחנן ורבי יונתן אבו שקלה ואזלה. שעוד השקלה ואזלה. מי שמבין קצת הרמית יודע, שקלה זה לוקחים. אזלה זה הולכים. מה הם לקחו? שקלה ואזלה, בפירוש מילולי פשוט, זה הלכו. בשביל מה כתוב שקלה ואזלה? אבו אזלה, מה זה שקלה ואזלה? אומר הבן איש חי על אבו שלום. שקלה ואזלה, פירושו של דבר שבהליכה של צדיקים שהם הולכים, לא סתם בור עולם אידיוטי לאזור הזה, הם לוקחים ניצוצות קדושה שנפגמו בדורות קודמים והם עוסקים את הכל איתם. שקלה ואזלה. מה הם הולכים? מדברים דברי תורה בדרך. הם לא מדברים... מה אתה אומר על בוז'י הרצוג? מה אתה אומר על נתניהו? מה זה מעניין אותו? קדח. דברי דברי תורה, מה יש לדבר? דברי תורה, מדברים, הלכות, עניינים, עשה מרכבה, דברים דיברו בדרך. סתכלו בזוהר הקדוש, הלך בדרך, פגש תאו, והתפלפלו איתו, ופתאום נהיה לו ברית מילה, וואו, ולקח אותם, ואיזה סודות אמר כל הלילה. לא ראיתי שאומרים שם, פגש אותו, ואמר לו, בוא נראה חדשות ביחד, וישבו, ראו חדשות כל הלילה, ואחרי זה ראו תוכנית של רפי גינת. לא, אמרו, כן, לא ראיתי, חיפשתי, לא ראיתי זוהר כזה, אין. הם מתעסקים בתורה, זה מה שהם עושים. אבל תראו משהו זה, רבותיי, שקלה ואזלה. אם הלכתי פה, זה מטרה. הגעתי לפה, זה לא סתם. אבל השם טוב הקדוש אומר, רבותיי, אם אדם יראו לו מן השמיים משהו, ראית מעשה שמישהו עשה, תראו איזה מפחיד זה, ראית עבירה שמישהו עשה, לא סתם יראו לך את זה. אם ראית עבירה, תחזור בתשובה. יראו לך את זה כי אתה נגוע בעבירה הזאת. אתם יודעים איזה מפחיד זה? למה ראית את זה? לא היית צריך לראות. ראית, בשביל זה מספרים גם על חפץ חיים שהוא ראה פעם אחת חילול שבת, הוא התעלף. הוא אמר, אם לא הייתי נגוע בזה, גם לא הייתי... מה זה? מה זה? למה ראיתי? רבותיי, זה מפחיד. יש אנשים, למשל, דוגמה, אני אתן לכם. אנשים חושבים שחלל שבת זה צריך עכשיו לעלות על אוטו ולנסוע. יש אנשים אצלהם, חילול שבת זה להדליק אש. כבוד הרב, אני שומר שבת. אש, אני לא מדליק. אתם מכירים את אלה? אש לא ידליק בחיים. אור, אור אני מדליק. מדליק טלוויזיה, שחק פלייסטיישן, כבוד הרב בשבת. מחמיר, שקראת לה שבת עונג. כן. כל השטויות של העולם הוא עושה, אבל אש הוא לא מדליק. אור, לא מדליק אש. אם הוא רוצה להדליק סיגריה, הוא מעביר מאש לאש. אתם מכירים את המשוגעים האלה? חברים יקרים, צריכים לדעת שיש בשבת הרבה איסורים. אני לצערי הרבה פעמים רואה בשבת אנשים באים לבית כנסת עם קוצים, עם ג'לי. הלו, מותר להסתרק בשבת? חבר'ה, להסתרק בשבת זה איסור חמור. להסתרק בשבת, רבותיי, זה, יש בזה איסור של לתלוש שערות בטוח, זה פסיק רשע. אישה רוצה בשבת להסתרק ולשים ספרי שמעמיד את השיער. יש בזה איסור של בונה. מה? כן, זה מעמיד את השערות. אישה שבשבת עושה צמות, זה איסור בונה. איך הגעת לבונה? מה, היא בונה בעניין על הראש? לא, זה איסור בונה. חזל אומרים שבקרחה הים קוראים לקלעיתה, ביניתה. מה זה קלעית אישה כלואה? ביניתה, בנויה. אומרת הגמרא, ויבן השם אלוקים את הצלע. מה זה ויבן? מלמד שקלעה הקדוש ברוך הוא לחווה והביאה לפני אדם הראשון. איזה סלון קלות היה לחווה? חווה, חווה, האם כל חי. איפה היא הלכה? לאלנבי. איפה היא הלכה? לא היה אלנבי ולא מלנבי, הוא לא היה אפילו בתכנון המחרבת הזה. מי היה? אבל מי, איזה סלון קלות? סלון רוחמה או סלון שושנה? אין, שושנה עוד לא נולדה ולא רוחמה. אין, אין כל חי, חווה, אין אף אחד. מי היה סלון קלות שלה? הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו מחזל? הסלת צמות, ייפה אותה והביא אותה לפני אדם הראשון. ויבן, אומרים חזל, מה זה ויבן? מלמד שקלעה. מה זה קלעה? הסלה בניין, הסלה צמה. הנה לכם רבותי, הקלה הראשונה בעולם הייתה בנויה, איזה תסרוקת עשו לה? צמה. לא קוקו, ולא פזור, ולא כלום. צמה. צמה סינית. אתם שמעתם? צמה זה בניין. אז אסור לעשות בשבת בניין. ואדם לוקח בשבת רולים ומגלגל פאות, מגלגל עושה פרמננט, זה איסור. זאת אומרת, צריכים לדעת, רבותיי, שיש הרבה איסורים בשבת. אדם אוכל בשבת ומוציא מה שהוא לא רוצה מהצלחת, זה איסור בורר. זה דברים שיש עליהם חיוב חטאת, חיוב סקילה. מה עשיתי? עשית מלאכה. זה לא צריך להיות קשה וכבד. צריך לחיות באמונה ולהבין, מלאכות שבת נלמדו מהמשכן, יכול בשבת, רבותיי, לקחת שולחן כבד ביותר ולהזיז אותו ולהזיע, ווואלה, אתה בקושי נושם ולא עשית שום עבירה.
ומצד שני, רבותיי, פעולה קטנה, קטנה ביותר, השקית עציץ בשבת. עברת על איסור דאורייתא. עברת על איסור דאורייתא, זה איסור זורע, השקיה זה מאיסור זורע, זה הכל עניין אחד לו. ריבונו של עולם, פשוטים, פשוטים, דברים פשוטים. אדם שוחט, הולך בשוחט סמרטוט. עובר על איסור מלבן, ריבונו של עולם, דברים פשוטים. אדם נשפח לו על הבגד איזה חי מעל החולצה, אדם באול על ממונו, בואי נעד זה 300 שקל החולצה. הולך מביא מגבון, עושה ככה. דברת על איסור, קיבוץ בשבת, אתה יודע מה זה? אתה חייב סקילה. מה עד כדי כך? אתה לא מגזים. טל קלסים על זה אסור. מלח לסים, טוב, קצת, אתה יודע שישמור. שום דבר. תקשיב לי טוב. אתם יודעים כמה פעמים אמרתי את זה לאנשים שהיו אצלי? היו אצלי כאלה, אני הרבה פעמים מביא ככה, כאלה שעברו אצלי תחת היד בשבתות, המון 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 חבר'ה, שהייתי לוקח אותם לעשות את זה לשבת. ואתם יודעים, הוא רץ לברז ואני תופס אותו, לא! זה 300 שקל! לא! יהיה לי קטם, הלך החולצה! אמרתי לו, אני מבטיח לך, אם לא תיגע בזה, תראה במוצאי שבת, זה נעלם. זה נעלם, אתה לא תאמין, זה נעלם, בשנייה זה ירד. רבותיי, האמינו לי, כמו הסערות שבראש שלי, כמו שאני אומר לכם, ככה. אנשים שאמרתי להם את זה, רבותיי, במוצאי שבת, קדמים קשים, פשוט נעלמו. נקודה. אתה חי באמונה, יא חביבי, תדע לך, זה עובד. זה עובד, זה עובד, זה עובד. צריך לחיות אמונה, לדעת, ידידי, משבת לא ניזוקים. מי שבחלל שבת לעולם לא ירוויח. אם אני אחיה אמונה ואני אדע זכר ליציאת מצרים, זכר ליציאת מצרים, הלו, מה היה במצרים? היינו עבדים. למי היינו עבדים? לפרעו. מה העבדות של פרעו? אתה עובד ואין לך כלום. מה הדוגמה? בנו ערים פתאום ורעמסס והיו מחריבים אותם ועוד פעם בונים. מי זה פרעו יצרה? תבנה תהרוס, תבנה תהרוס. כל הבניין שלו הוא חתיכת ערס. הבניין של תורה, רבותיי, שאתם בונה בעצמו, יסודות, איתנים של אמונה. רבותיי, זה דברים שמלווים אותך כל החיים שלך. זה נותן לך כוח לעמוד בכל מיני מצבים של החיים. מי היה מחזיק מעמד, רבותיי, במלחמות הכי חזק? מי? מי? אלה שנלחמו חזק? אלה שהייתה להם אמונה גדולה. החזיקו מעמד יותר מכולם. יש אנשים שיצאו מדעתם מהפחד במלחמות. יש אנשים שנטרפה עליהם דעתם. יש אנשים שנשאר להם דיכאונות ופחדים מכל ימי חייהם. יש אנשים, רבותיי, שבעוצם האמונה שלהם יצאו מהתופת של השואה, הם מסוגלים לתת שיעורים לאנשים אחרים איך לחיות באמונה. בשבילם, רבותיי, החיים שאנחנו חיים כאן היום, המציאות, רק דיברתי על סינים, המנגינה הסינית הגיעה. אז כל אחד צריך לדעת, באמת, שהמציאות הזאת, רבותיי, של, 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 של אמונה, זה מציאות שמרימה את האדם באוויר. אני יכול להיות בכל מציאות של חיים ולשרוד, והאחר יהיה עם המון המון כסף, אבל הכסף לא יוציא אותו. איך אומר שלמה המלך? לא יועיל הון ביום עברה. שיהיה לך כמה כסף שאתה רוצה, זה לא יכול, את הנפש זה לא יכול לרפא לך. זה לא יכול לרפא לך את הנפש. תורה, אתם יודעים, יש סיפור במדרש, המדרש מספר, שאני רוצה להגיד כמה גדולה היא הסחורה של התורה, כי טוב שחרה משחר כסף. כמה גדול הוא אדם שנושא איתו תורה, נושא איתו יראת שמיים, נושא איתו אמונה. אין לזה מחיר. לכו לחמו בלחמי, ושתו ביין מסכתי. איך כתוב שם? ושתו בלא מחיר יין וחלב. מה זה בלא מחיר? אין לזה מחיר, רבותיי. אין לזה מחיר. זה דבר שאתה קונה אותו, זה נהיה חלק מהמהות שלך. כל דבר אפשר לגנוב לך, את זה אי אפשר לגנוב. אז מסופר במדרש, עלו אנשים על ספינה, אתם יודעים, יש ספינה של אנשים עשירים שסוחרים. עלה לשם יהודי אחד גם כן, יהודי טוב, ירא שמיים, תלמיד חכם גדול. אז כל הסוחרים מתחילים ככה ביניהם, כל אחד מראה את הסחורה שלו לחברו, זה פותח תיק עם מרגליות, אומר לה, הוא תסתכל מה הבאתי. השני פותח איזה חבילה של בדים יקרה ערך, והוא מראה לשני. כל אחד מראה, זה מראה זהב, זה מראה כסף, כל אחד מראה משהו. אמרים לה, נו, ידוס, איזה סחורה יש לך, אנחנו לא רואים שום ארגז, שום תיק. אמר להם, תדעו לכם, ככל שהסחורה יותר יקרה, היא יותר קטנה. ואם היא מאוד קטנה, אפשר לחסן אותה גם בקופסה קטנה. לפעמים יכול להיות יעלום אחד, שווה את כל מה שיש לכם. נראה, נראה את היעלום שלך. אמר להם, לי יש סחורה כזאת, שהיא כזאת יקרה, שלא צריך לחסן אותה באף מקום, היא פשוט פה. איבא? בפנים. וכשאתה רוצה, אתה מוציא את זה. אמר להם, אני לוחץ פה.
מה זה איפה אני מוציא? זה פה בפנים, זה חלק ממני. אמרו לו, מה זה? אמר להם, טוב לי תורת פיך מאלפי זהב החסר. כולם, שוגדוס דפוק. זה הסחורה שלך? מה? משהו שאפשר לממש. אמר להם, זה אפשר לממש יותר משלכם. הוא הולך, לך, משוגע. דתיים, תמיד, אתם תמיד הייתם משוגעים. לך, לך בצד, לך. תעזוב אותנו, אנחנו סוחרים, שב בצד. רבותיי, מספר המדרש שהספינה הזאת נטבעה. מה נהיה? שערה גדולה בים. הספינה כמו קליפת השום, משחקת לידי הגלים. טק, טק. וואי, יעלו שמיים, ירדו תהומות, נפשם ברעה תתמוגג. יחוגו וינועו כשיקו וכל חוכמתם תתבלע. אמר להם רבע חובל, חבר'ה, אתם רוצים שער חיים? להתחיל לזרוק דברים החוצה. זרקו את הגרביים, זרקו את הנעליים, זרקו הכל, רק לא לזרוק את האוצר. אמר להם, חבר'ה, הכל. מה את האוצר? תשאירו את האוצר, תמותו עם אוצר. מה אתם רוצים? אתם רוצים לחיות? זרקו את הזהב, זרקו את הבדים, זרקו את הכל. זה גם זה לא עזר, והספינה התפרקה. רבותיי, כל אחד תפס לו איזה דף של עץ ככה. עם השיניים, נרחם כדי להגיע לחוף מבטחים, לפחות שנפשות תהיה לו לשלל. הם מגיעים לחוף רבותיי, עירום ועירייה כביום יוולדה. כולם ערומים. אין להם כלום. לא כסף, לא זהב, בגדים לעורם אין להם. עברו אנשים. מי אתם? סיפרו להם, הלבישו אותם. עשו להם חסד, נתנו להם לאכול, לשתות, שבינו אותם ליד תנור חם. יאללה. מי אתה, מי אתה, מי אתה, מי אתה? אני רב פלוני. רב, או, אנחנו צריכים בקהילה שלנו. תבוא, תיתן לנו דרשה, נראה מה אתה יודע. רבותיי, עלה למעלה על הבמה, השתבח שמו לעד, פתח את הפה שלו, בן פורת יוסף. איזה גאון, איזה עוצמות. מדבר מפה ומשם. ברוך השם. אמרו לו, תשמע, תהיה הרב שלנו, משלם לך כסף. הציעו לו סכום נכבד, שתבח שמו הסכים. אלה, נשארו בחוץ. באו אליו, עוד עשה טובה, דבר עלינו גם, שעשו לנו איזה מערוף, תנינו לנו, נעשה תה בבית כנסת, אני אעשה, אספל בצמחים בחוץ, אני תתה. אמר להם, אבל אתם עשירים גדולים, לא? בואו, מה אתה צוחק על זה, אוכל על הפצעים, איזה עשירים, אין לנו כלום. אמר להם, ואני, איך לי יש עבודה כל כך מהר? זה מה שאמרתי לכם בספינה. לכם יש אוצרות, אבל זה יכול להיעלם ממכם. תראו, אני טבעתי עם הסחורה שלי. הגעתי לחוף עם הסחורה. ועכשיו זה עובד, אתם רואים? עכשיו אתם באים אליי. ראיתם? עכשיו אתם עניים ואני עשיר או לא? הנה, כי טוב סחרה מסחר כסף. אדם שיש לו אמונה, יש לו תורה, יש לו יראת שמיים, בכל מקום הוא יכול להשתמש בזה. בכל מקום שהוא יגיע. בכל פינה. תמיד צריכים אותו. כולם צריכים למראה חיטיה. כולם צריכים לבעל החיטים. רבותיי, בעל החיטים זה בעל האמונה. כל אחד צריך לדעת, רבותיי, אם אני אקח את יציאת מצרים, ואני אחזור עליה, ואשנן אותה, ואחדיר אותה לליבי, ואני יחדיר לליבי, רבותיי, שגם לי יש את אותו פרעו, ואת אותו הכבדת הלב, ויכבד את ליבו. כמה אנחנו מכבידים את ליבנו? בואו נשאל את עצמנו. אני לא מדבר על אף אחד, על עצמי אני מדבר. כמה אנחנו, רבותיי, מכבידים את ליבנו פעמים אין ספור, בעבודת השם. לא רוצה, לא בא לי, אתה יודע מה, וואלה, דווקא. יש אנשים חושבים שמשחקים עם החבר שלהם. לא בא להתפלל היום, טוב? לא רוצה להתפלל, עזוב אותי. לא מניח גם תפילין. איך אני? איך אתה? דפוק. למה מה אתה חושב שאתה עושה טובה לקדוש ברוך הוא? אל תניח תפילין, דפוק. מי צריך אותך בכלל? מה אתה חושב? מה אתה בכלל חושב את עצמך? מה אתה עושה טובה לקדוש ברוך הוא שמניח תפילין? גומל נפשו איש חסד, אם חכמת, חכמת לך. אם הנחת תפילין, הנחת בשבילך. אמא, אני לא אוכל. אל תאכל. תישן רעב. תישן על המיטה, פתאום תשמע בבטן ככה. פתאום תשמע, הבטן שלך מדברת שם. מה יהיה? אני רעב? למה לא אכלת? אם אמר לך תאכל. לא רוצה. אל תאכל, גם לא תישן, אתה לא תירדם. לא ככה? ככה. לא תאכל, תהיה רעב, תהיה רעב, לא תירדם. לא תירדם, תקום בבוקר כולך כמו נרקומן.
כמו נרקומן, לא תוכל לעבוד, לא תוכל לעבוד, יזרקו אותך מהעבודה, אח שלי כולה בגלל שלא אכלת, לא תניע תפילין, לא ילך לך בעבודה, הידיים שלך יהיו דפוקות, הראש יהיה דפוק, הכל דפוק, לא חיברת את עצמך לשטקר שמטעין, מה, לא התענת בבוקר, לא עשית את עינה, ידיים בלי התענה, רואים כוח, הראש לא צעון, דפוק, אומר הכל הפוך, או שככה יש לו הפוך, דפוק, תטעין, תמבל, תטעין, הוא קשרתם, יש מכשיר קשר, אתה עושה עטענה, אתה מלא, מה אתה עושה? הולך רק דפוק, למי אתה עושה טובה? אתה מכירים את הקטע הזה שאנשים קיים בבוקר? ואלה, קמתי הפוך, לא מתפלל. ולא ידקום ישר, למה אתה קם הפוך? מה, קמת עם הראש למטה, רגליים למעלה, אתה עושה ככה? מה אתה מטומטם? מה זה השטויות האלה? לא יודע איזה קשקושים. לא, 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 לא מבין את השטויות האלה. למה? הלו, זה בורא עולם. אתה מחובר אליו. אם אדרבה, כשקמת הפוך, זה הזמן הכי גדול להניח תפילין. אולי תטעין, אולי משהו יסתדר לך. אתה קם הפוך ואתה נשאר, אתה עושה את עצמך עוד יותר הפוך. לא. זה החיבור ליציאת מצרים, התפילין. ושמרת את החוקה הזאת למועדה מימים ימימה. הלו, תפוס את החוק הזה, זה חוק. תפוס את זה חזק, תדע לך, זה חיבור שלך עם מי שאמר והיה העולם, אל תוותר, תילחם, עד טיפת דמך האחרונה, כמו לוחם הוותיק, כמו לוחם אמיתי. בדי, אנחנו אסור לנו להתייאש. אנחנו עם של עבדים, אנחנו היינו במציאויות הכי קשות שיכולות רק להיות. אין בעולם עם למוד סבל, עם שעמד במבחני ריסוק. אתם יודעים, אתם שומעים היום קונים מכוניות? כתוב לך על האוטו, עבר מבחני ריסוק. אתם יודעים מה זה מבחני ריסוק? לוקחים את האוטו, עולים אותו על סלעים, שיש מכוניות נראות. דרך אגב, הרבה רואים את ה... למשל דוגמה, רואים את ההאמר. הוא נראה מפלצת, נכון? זה אחד המכוניות שעברה מבחני ריסוק בצורה הכי גרועה שיכולה להיות. תארו לעצמכם שיש מכוניות של סיטרואן עברו פי 10 יותר טוב ממנו. חיצונית, וואלה, עשה סיבוב, פירק את כל האוטו. וואלה, לקחו מכוניות אחרות, עמדו יותר טוב. לא תמיד מה שנראה חיצוני, רבותיי, מפלצתי, הוא באמת גם בפנים כך. הוא נראה גם, לא. חס ושלום, לא בא לדבר על לשון הרע, על העמר, חס ושלום. כן. שאף אחד לא יבין ממני. אני רק רוצה לתכם דוגמה מהחיים, כן? יש דברים שנראים מפלצתיים, אתה יכול לפעמים לראות. יום אחד ראיתי אופנוע. כזה גודל. אמרתי לו, מה זה אופנוע כבד? אמר לי, לא, זה 250. אמרתי, איזה יכול? אמר לי, לא, שמו לו, אתה יודע, זה וזה. אתה רואה אופנוע, אתה שמע פתאום... שמו לו מנוע של בלנדר שתוכן בכלל בננות. זה נראה קשה גודל. לא תמיד מה שרואים מבחוץ, רבותיי, זה המציאות הפנימית. איזה אחד אתה יכול לראות אותו עם זקן, אם הוא יסחר, הוא יכול לתפוס עם הזקן שלו 800 דגים, יש לו רשת גדולה. אבל תכלס, קדחת כולו, אין בו אמונה, לא שווה כלום. יש אחד, רבותיי, יכול לראות אותך מגולח, אפילו עם כיפה קטנה, מלא אמונה, גדוש, מלא בתורה, מתמיד, שומר מצוות קלה כבחמורה. לא לחפש תמיד את החיצוניות. רבותיי, לדעת, אנחנו יהודים בנף של מקום, אנחנו צריכים ללמוד מציאת מצרים כיצד לחיות אמונה. יכול להיות, רבותיי, יהודי נראה הכי פשוט, והוא פוצץ אמונה. ויכול להיות אחר, אתה יכול לראות אותו נראה מיליון דולר, אבל תכלס, רבותיי, אדם יראה לעיניים, והשם יראה ללבד. כל אחד מאיתנו צריך להיות חדור אמונה. הדבר שאני צריך להתחנן עליו הכי הרבה בחיים שלי, מהקדוש ברוך הוא זה תן לי אמונה. אם יהיה לך אמונה, אתה תהיה הכי מאושר בחיים שלך. ברגע שלא תהיה אמונה חלילה, יהיה לך הכל, אין לך כלום. דעת קנית, מה חסרת? דעת חסרת, מה קנית? אין לך שום דבר. שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו, רבותיי, באמת, שנזכה לקחת את יציאת מצרים איתנו כל יום ויום. לא רק לפסח, לפסח. זה כמו שיש אנשים חושבים שחוזרים בתשובה רק ביום כיפור. כל השנה הוא עושה עבירות, ביום כיפור אני אחזור. יש כאלה אומר, אני בפסח אדבר יציאת מצרים. הלו, בפסח נאכל מצות. אבל ביציאת מצרים נדבר כל השנה. אין מצווה לאכול מצות כל השנה. ציאת מצרים לדבר יש מצווה כל השנה כולה. כל מה שאתה מדבר יותר ואתה מתפעל יותר, הרי זה משובח. אתה יודע מה זה משובח? כי אין משובח יותר מהאדם שמשתבח באמונה. זה השבח הכי גדול. שנזכה בגאולה שלמה בקרוב. אמן ואמן. שיעורי הרב מתקיימים בכל מוצאי שבת בקריאת אונו, ברחוב שעגנון 13 בבית הכנסת אל גריבה. בימי שלישי ביהוד, ברחוב סדיה חתוקה 70 בישיבת עץ חיים. ובימי חמישי באור יהודה, ברחוב רב יוסף קארו 3 בבית הכנסת משכן שמעיה.
כתובתנו באינטרנט karvelo.co.il. באתר שידור חי, המצאות לצפייה, דיסקים לשמיעה, פרטים על שיעורי הרב, הלכות, מאמרים ועוד. להזמנות דיסקים וחוברות של שיעורי הרב, או להזמנת הרב להרצאות, ניתן לפנות לשמואל בטלפון 050-909-1515. בחור יקר, מחפש מסגרת מתאימה בשבילך? בוא והצטרף לאווירה חמה ואוהבת בישיבת קרבנו לעבודתך ביחד עם הרב רפאל זר. לפרטים והרשמה, ניתן לפנות למשרדי הישיבה בטלפון 03-5367-315.